של הערב, ברשותכם. שלום, שלום. אז הרגשתי שהדבר הכי נכון לערב הזה, שאני נפרדת מתקוע ומכם, זה להביא את החברים שלי מהתיאטרון לכאן. אורי ברנר, הפסנתרן והמנהל האומנותי, המנהל המוזיקלי של התיאטרון שלנו, תיאטרון מיקרו, וארז בן סעיד, הגיטריסט. הירה שלי. יש עיירה יהודית אשליה, מזמר לזמר אהבה. כל יהודי החיים בדלות, אך ליבם נושא להם תפילה. אם רגליהם נודדות בגלות, אך ליבם צמא לגאולה. קצת פרנסה כדי תלבד שלווה, נתפלל את עינינו למרום ניסה. אם נשיג פרוטה, נודה לאל בזמרה ביין, כי יש תקווה עדיין, כי עלינו בשמיים אל טוב ורחום. יום שבת נרים כוסית ונשתה לחיים ונחולל כפליים, כי אלוהינו בו שמיים אל טוב ורחום. בחיים ובאם בתקווה, היא קשן כחלום נמחקה, נזמר לזמר אהבה. כל ילדיה חיו בדלות, אך ליבם נשא להם תפילה. אם רגליהם נשארו בגלות, עפרם הביא הגאולה. מזכירים לנו שאנחנו צריכים להגיד תודה. אז אני רוצה להשתמש בשיר הזה כדי להגיד תודה לאנשים שמחזיקים את המועדון. המורות של המועדון, יעל יושבת פה, אנה חודרקובסקי יושבת פה. חסרות לי עוד כמה מורות, אבל אני אגיד את השמות שלהם. יאנה פלוצר סרמה, גילי טובולסקי, מיכל אורבינו, קרה בלטמן, והחברה והקולגה החשובה ביותר שלי, לאה פרלמן. אילו פינו.
אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלה, וספתוננו שבע כמרחבי רקיע, ואיננו מאירות כשמש וחיה במרכז ההצגה שקראו לה שירים מהבוידת, עמדו חולה
ורופאה. אני הייתי הרופאה, והצעתי שיר כתרופה לכל מחלה שהחולה היה מגיע איתה. השיר הבא, הפרוטה והירח, היה שיר כתרופה לדיכאון קליני בעקבות מצב כלכלי קשה. אם אתם מרגישים משהו כזה, אפשר לשים את השיר בבית וזה מרומם את מצב הרוח. לא מביא פרוטות, זה מסדר את העניין. המתינה אל הירח, אולי היא קצת מבסודה. בינינו כל אחד יודע שבכיסי אין הפרוטה, הרי הפרוטה הרי הירח. לו רק הייתה פרוטה אחת, היה האושר בא מיד, אוי הפרוטה והירח. אין לי פרוטה, אין לי גרוש, אין לי פרוטה על הנשמה, אוי הפרוטה והירח. זה צמד חמד מיד, אם יש פרוטה ויש ירח, אז האומן חביבי זז, אוי הפרוטה והירח. במקום דמי חופש יש בתיק, אוי הפרוטה והירח. אין לי פרוטה, אין לי גוש, אין לי פרוטה על הנשמה, אוי הפרוטה והירח. סיפור רומנטי עד בלי די, כי לפלמחניק יש ירח, אך איפה הפרוטה, אך אוי הפרוטה מן הירח. אושר בניין, אוי הפרוטה והירח. אין לי פרוטה, אין לי גוש, אין לי פרוטה על הנשמה. קצת לצרפתים בינינו, תסלחו לי מראש על כל הטעויות. מאיר, סליחה. מונו. Sur cette terre, ma seule joie, mon seul bonheur, c'est mon homme. J'ai donné tout ce que j'ai, mon amour et tout mon cœur, à mon homme. Qu'il soit beau, qu'il soit riche, lui costaud, mais je l'aime, c'est idiot. Il me fout de vous, il me promet sous, je suis à vous, mais malgré tout, que voulez-vous? Et je l'ai tellement dans la peau, je deviens marteau, dès qu'il s'approche, c'est fini. Je suis allée quand ses yeux sur moi se posent, ça vend toute chose. Et je l'ai tellement dans la peau, je deviens marteau, il peut faire n'importe quoi. Je tuerai ma foi sans qu'il m'ait rentré un fin. Je ne suis qu'une femme. Dans la peau. עוד שיר אחד מהרפרטואר של אדית פיאף. בראבו. Thank you.
clown est mon ami, un clown bien ridicule. Et dans les noms s'écrit en gifle majuscule. Pas bon pour un empire, le triste est un chapeau. Il boit de nombreux rires et mange des bravos. Pour Doré qui salue, bravo, bravo. Tes cheveux que l'on plume, bravo, bravo. Tu croques des assiettes assis sur un jet d'eau. Tu ranges des paillettes tordues dans un tonneau. Pour donner qui s'allume, bravo, bravo. Tes cheveux que l'on plume, bravo, bravo. La foule grand démarre, s'accroche à ses oreilles. Lui vole ses chagrins, vide de ce bouteille. Cette haine qu'ils applaudissent, la vie qu'il a ratée. Pour ta femme infidèle, bravo, bravo. Et tu fais la vaisselle, bravo, bravo. Bravo. אז גם לחברים דוברי הרוסית בינינו, אני לא משאירה אתכם מקופחים. מיה מלניקיה. When we kiss, and there's a weeping.
Oh, joy, joy, oh, that
ואני רוצה להודות לכם, המשתתפים במועדון, גם שהגעתם הערב וגם על 4 שנים שקיבלתם אותי ונתתם לי מקום, וקשה לי מאוד לעזוב פה, אבל אני יודעת שזה הבית שלי ושאני יכולה לחזור מתי שאני רוצה. לקבל את הציור הזה, כי אני ואימא של אנה בקשרים קרובים, ולקבל את הציור הזה זה בשבילי הרגשה שמשהו מהמשפחה שלך איתי עכשיו. אז תודה. קיבלתי כמה מתנות, היה שווה. לאה פרלמן הכינה לי נטלה וגם ציון קטן, שזה לציון. הכל עבודת יד במועדון שלנו, לא קנוי. ולובה הכינה לי בדיוק מה שרציתי, הם כנראה ידעו את זה ועשו עבודת מחקר, בתי מזוזה. יש שם עוד, אבל אני לא אגזים. אפשר גם לפתוח את מה שאת הבאת לי, הריית, כמו כולם. אני לא עשיתי את זה מגיל 3, והנה זה קורה. טקס פתיחת מתנות. תיזהר. מהזיכרון, ילך ילך, לא ילך, אתם תסלחו לי.
ojos del tejón tuali. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte y perderte después. Bravissimo.